היה לי מאוד קשה לחיות ככה בעולם כזה של, של מבודדות כזאת. שלום, קוראים לי אורית, אני עובדת בענף שנקרא קוסמטיקה בנאות סמדר. זה ענף שמפתח ומייצר מוצרי קוסמטיקה ומוצרים פארה-רפואיים, כל מיני משחות וקרמים, והכל מיוצר במקום כאן, במעבדה הקטנה והחמודה שלנו. השאלה של האנרגיה היא שאלה שמאוד מעניינת אותי. איך אני קמה בבוקר, איך אני פוגשת את עצמי ואת החברים שלי, איך אני מתייחסת לעשייה יומיומית, שגרתית. לחזור על עצמי באותן ורסיות ולהיות חדשה. מבחינתי זה כל בוקר מחדש לשאול את השאלה הזאת. איפה אני? מה העניין שלי? מה אני פוגשת? איפה אני בתוך העשייה? האם אני באה לחתום מה שנקרא את הכרטיס, או שאני מביאה את הלב שלי, את העניין שלי, את האנרגיה המתחדשת שלי לכל דבר. ויש ימים שבאמת אני שואל את עצמי, רגע, איפה אני? השאלה של האנרגיה עולה שם. מאיפה האנרגיה הזאת מגיעה? מי מייצר אותה? אולי יש הרבה דברים שקיימים בנאות סמדר שתומכים בהתחדשות הזו. התחושה שאני שותפה כאן לעשייה עם עוד אנשים, זה דבר מאוד מיוחד. איך זה לחיות בלי תחושה של שותפות, של עשייה משותפת, של משהו שאנחנו ביחד איתו? זאת השאלה שמעניינת אותי. איך אנשים בעולם הזה מתנהלים מתוך תחושה יחידנית, מתוך תחושה כזאת שאני דואג לעצמי, למשפחה שלי, ונמצא ביחסים עם איקס חברים. בשבילי הידיעה שאני קמה בבוקר ואני בחיבור, אני בתחושה של שותפות, אני לא פועלת בחלל ריק. היה לי מאוד קשה לחיות ככה בעולם כזה של מבודדות כזאת. אני הרבה שנים נמצאת כאן, אז מה זה אומר בשבילי לחיות באותו מקום עם פחות או יותר אותם אנשים, ועדיין להרגיש את התחושה הזאת שזה לא ממחזר את עצמו, שאני חלק, שאני בעניין, ששמח לי לחיות ככה. זה באמת פלא, באיזשהו אופן. יש ימים שאני מסתובבת בתחושה שאני לעשות את שלי ושיעזבו אותי במנוחה. אני לא רוצה שיפנו אליי, שבקשו ממני דברים. הכי גרוע זה כשרוצים ממך משהו. רצון באמת להסתגר ולהיות לבד ולהיות עם עצמי ולעשות את שלי. זה פוגש גם קונפליקט, למשל כשמישהי פונה אליי, היא רוצה עכשיו ברגע זה שמן לבנדר לבן שלה, כי היא שמעה שזה מעולה לדלק את אוזניים, ואני עכשיו באמצע עניין לא רוצה שיסיתו אותי משום דבר שאני עושה, או שלחילופין אני רוצה שמישהו אחר יעשה את זה, אבל אין את המישהו אחר הזה. אני נעצרת למול זה ושואלת עצמי איפה אני, האם אני יכולה לענות, זה לראות שיש שם בן אדם מאחורי הבקשה. יש שם מישהו. מישהו פנה אליי ויש לו עניין, או שהוא במצוקה, או שהוא באמת צריך משהו. התנועה שלנו היא כזאת, שאנחנו רוצים ללכת מנקודה א' לנקודה ב', בלי הפרעה. אולי זה משקף איזה צורך פנימי של הבן אדם לחיות בסדר, לחיות באיזשהו מהלך ידוע, בתוך איזו מבניות כזאת, בתוך תחושה שהוא שולט על החיים שלו, שולט על ההתנהלות שלו. החיים קורים לי. אני לא חיה בתחושה שאני זה החיים. זה הרצון שלי להיות במגע עם החיים. זה אתגר. ביי.